ההזדמנות שלך, אדוני ראש הממשלה, לקבל את אותיות הזהב בדפי ההיסטוריה. כשהלב בוכה, רק אלוהים שומע, הכאב עולה מתוך הנשמה, אדם נופל לפני שהוא שוקע. וכמו כולם, אותו דבר. אמרו לאמא שלי שבאה להניק, הילדה נפטרה. אבא שלי שתה בקבוק יין, הלך לבית חולים, דפק את הדלת ונכנס. את האחות הראשונה שהוא ראה, תפס אותה מהגרון ואמר לה, בנתי מן רזג', מה היה איתה? נתת לי הכל, בעיניי דמעה. אמרו בית הבראה, חקרו אותי, אני זוכרת, אני עברתי טיפולי גזזת, אני עברתי מתיחה, אני הייתי שם, ראיתי איך לוקחים ילד, עשו לי את הגזזת, אני נתקתי מוגלות, From 1951 to 1961, the U.S. Army paid Israel's health ministry 3 million lira to conduct radiation testing on Sephardic children that immigrated to Israel. The government-run public schools would tell the children that they were going to get a medical checkup and that they were receiving an X-ray. 1,000 times the maximum dose of X-rays to the head repeatedly. Many of the children died within months. All of them lost their hair. Some still live today and endure excruciating health problems. אחותי נכתבה מבית חולים הדסה בתל אביב. הפרוש כבר מת, פרס כבר מת, בן גוריון כבר מת. הם חיכו שהנאשמים ימותו. נתת לי את חיי, נתת לי הכל, בעיניי דמעה, הלב בוכה בשקט, וכשהלב שותק, הנשמה זועקת. הכאב גדול ואין לאן לברוח, עשה שיגמר כי לא נותר בי כוח.